שלום כולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-20/10/2015, יום שלישי. ירח עדיין בגדי היום, הוא זורק זוויות מרובעות לאורנוס ואריס. אנרגיה מאוד קופצנית בשמיים, שחשוב שאנחנו דווקא נגביל אותה ונהיה יותר אסופים, יותר אחראים, יותר בוגרים מהרגיל. חשוב לא להתבלט יותר מדי היום, לא לנסות לפחות להתבלט יותר מדי היום, באמת לתת לצד היותר רגוע שלכם, לצד הטוב ביותר שלכם לזרוח החוצה. אתם יכולים לראות אנשים בסביבתכם שיעשו הכל מעל ומעבר היום בשביל ככה לקבל קצת תשומת לב, וזה לאו דווקא יעבוד לטובתם. יותר מאוחר, אחר הצהריים, הזווית המרובעת בין השמש לירח, אנחנו יכולים לחוות איזשהו משבר רצונות או מאבק רצונות בין החלקים היותר אחראיים שלנו לבין הצדדים היותר הפתקניים, או לחילופין, איזשהו מאבק רצונות בין הרצון שלנו לרצון של בן אדם אחר בחיים שלנו. הדרך לפתור את זה עם הצמידות לסרס היא דווקא איזה אירוע משותף ומשמח שחוגג את השפע בחיים שלכם, משהו שקשור אולי לאוכל טוב, לשתייה ולהנאה מהחברה האנושית. בקיצור, זה ערב נהדר פשוט לחגוג את זה שאתם חיים. אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.